אהלן, מה נשמע? היום נלמד משהו חשוב ממש, משהו שיעזור לכם בטירוף. אז אני סנופקין ואני אלמד אתכם איך ללמוד, איך לעשות חשבון של ג'ימל. חשבון של ג'ימל יפתח לכם חשבון שתוכלו לשלוח ממנו הודעות לאבא, לאמא, לקבל מהם הודעות, לשלוח הודעות למי שאתם רוצים, אפילו אליי, אם יש לכם שאלה או שרוצים לבקש עזרה, או רעיונות למדריכים חדשים. טוב, אז בואו נראה, פתחתי כבר את האינטרנט ואני לוחץ על ג'ימל. בדרך כלל כשאני לוחץ על ג'ימל יהיה כבר חשבון של מישהו אחר. אז הנה החשבון שלי וזה כבר פתוח ואני רוצה חשבון חדש, אז מה אני עושה? אני הולך לפה ולוחץ הוספת חשבון אחר. סליחה, הנה יופיע לי, זה חשבון אחר, בבקשה, בבקשה, חשבון חדש, הנה, לוחץ על זה, לוחץ בשביל עצמי, ופה אני צריך לכתוב שם פרטי, שם משפחה, יהונתן, אוי, על אנגלית, מה נעשה? פתרון הוא פשוט, אני עובר לעברית, מוחק את האנגלית, ויהונתן בר, ועכשיו מה יקרה? אוי, לא לחצתי על כלום, והנה ג'ימל הציע לי כבר שם. אז אם השם הזה מוצא חן בעיניי, מעולה. אם לא, אני יכול לנסות להמציא שם חדש שאף אחד אחר לא חשב עליו. אני יכול גם ללחוץ על אלה. אלה גם שמות טובים. מה יקרה אם אני לכתוב פה, לא, צריך באנגלית, אנגלית, חשוב אנגלית. יהונתן 499. סתם זרקתי מספר. מותר? הולך? כבר תפוס. ויהונתן אולי 4 פעמים 9. הולך? תפוס. אתם רואים, זה לא קל למצוא שם שכבר אף אחד לא חשב עליו. אז אם אני אעשה מיונתן 9191, תפוס? לא תפוס, מעולה. אז עכשיו אני צריך סיסמה. טוב, תראו, הסיסמה זה דבר ממש ממש חשוב. אתם צריכים להמציא סיסמה שאף אחד לא יחשוב עליה, אבל שאתם כן תזכרו אותה. ולכן הדבר הכי נכון לעשות זה גם סיסמה מסובכת, מספרים ואותיות, וגם לכתוב אותה לעצמכם בצד, עם דף ועט או עיפרון, כדי שלא תשכחו אותה, כי אם תשכחו אותה אתם תהיו בבעיה גדולה. אז אני כותב סיסמה, סתם משלי, ואז אני צריך את הסיסמה, היא חייבת להיות את אותה סיסמה בשתי המקומות, והבא. אני צריך לכתוב פה את הטלפון שלי אם יש לי, לא חובה. פה לכתוב אימייל של אבא או אמא, לא חובה אבל זה מאוד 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 כדאי. ופה לכתוב את התאריך לידה, גם חשוב מאוד. ופה לכתוב אם אני בת, בן, אני לא רוצה לכתוב מה אני, או משהו אחר. אז בואו נמשיך. בואו נמשיך, אחרי שמילאתי פה את כל הדברים שאני חייב למלא. אני כדאי לכם מאוד למלא גם את מה שלא חובה. ולרדת למטה, אני מסכים. ועכשיו הגוגל יחשוב, אתם רואים פה את הסימן הזה? זה אומר שהוא חושב. חושב וחושב וחושב. והנה, הג'ימל כבר עולה. בבקשה. קיבלתי תיבת אימייל חדשה, וגם את האפשרות להשתמש בהנגאוט. הנגאוט יהיה ממש שימושי, אבל זה בפעם אחרת. תתחדשו, זה החשבון ג'ימל שלכם. אני לוחץ פה, אני יכול לראות את הכתובת, אתם רואים? בבקשה, זאת הכתובת ג'ימל שלי, יונתן 9191. זה לא הכתובת האמיתית כמובן, זאת הכתובת האמיתית שלי, אבל זאת הכתובת החדשה שיצרתי עכשיו בסרטון. אז תתחדשו, תהנו, זה יהיה לכם כל כך שימושי, אתם עוד תראו. ביי!